שלום, ברוכים הבאים בהצעתון, ונקווה מאוד שתהנו, ויאללה, בואו נתחיל. יופי, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל בסרטון. אני עשיתי מכונת רדסטון קטנה, אין ניסיון ברדסטון בכלל, וגם לא ראיתי שום סרטון, זה הכל ממה שאני מבין על רדסטון. אז אני קודם כל אסביר לכם מה המכונה הזאת עושה, שזה משהו בסיסי שמלא מכירים. זה עושה ככה, ואז זה פותח את זה, נפלים לאחור, ואז יש חדר סודי. פה לא באמת השקעתי, כי זה רק להראות לכם מה עשיתי. כן, מכונת רדסטון. אז זה אפשר לעשות, אני אראה לכם שנייה איך עשיתי את זה. עשיתי את זה ככה. יש כאן ליבר שמחבא בעצם, כאילו שאני שמתי את זה, אני הדלקתי את זה כבר, ואז שפתחתי את הסרטון כבר היה מוכן שאני אחבא את הרדסטון האלה, אבל בעצם מדליק את המכונה. אני אחבא את הרדסטון האלה, זה יחבא את זה, שזה מתוח, האלה מתוחים, ואז שזה יחבא זה יחזור לפה, אבל בגלל שיש כאן את זה שזה עושה דיליי, כי עשיתי את זה ככה, אז זה כדי סתם בגלל שנגבר כבר האורך, מתחיל ככה, ואז זה לוקח פה כזה, אני בלוק רדסטון, שהוא בעצם מדליק את זה שהוא תופס שם, שהוא תופס את הבלוק, שהוא מתוח כבר, ואז שזה נכבה, בעצם זה מוריד את הבלוק, אבל יש דיליי. אבל יש כאילו דיליי אחרי כמה שזה נופל למטה, זה נופל, ואז יש פה את זה, שזה מחבא את שני אלה, ואז בעצם מושך למטה, ודוחף אחורה, ואז אתה נופל למין חור, ששם יהיה לך את הבייס הסודי, או את החדר הסודי. וזה, אני חשבתי לבד, שאני יודע שיש דרך יותר טובה לעשות את זה, ויש דרך בלי ליבר, נראה לי... שנייה, בוא ננסה שנייה בלי ליבר, יודעים מה? שככה, תסתכלו, אני אקח את זה. נראה לי להפך, זה אידיוט אני. אוקיי, הנה, מה שאני רוצה. אוקיי, ככה אבל אני צריך לשים את הבלוק פה, לא, פה זה ככה, ככה נעשה, נעשה ככה, לא ככה, לא ככה, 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 זה לא משנה, כל פה נהיה ככה, בסדר, אז פה, ככה, אוקיי, עכשיו אני צריך לצאת לפה רק, אוקיי, עכשיו נחזיר זה לפה, זה אידיוט אני. ככה. עכשיו נשים רדסטון גם פה, ורדסטון גם פה. רדסטון גם פה. נראה לי זה ככה, זה ייגע בזה, כן. אוקיי. עכשיו, שנייה. עכשיו אני צריך לשים פה. ככה כזה. ואני צריך לשים משהו אחר. נראה לי נעשה ככה. רגע שזה לא את זה
זה יפעיל. השנה, זה יפעיל, נראה לי, נעשה ככה, זה מפעיל, השנה, זה לא קשור. זה מפעיל את הרדסטון פה, שמפעיל, מפעיל את המנורה הזאתי, שמפעיל את המנורה הזאתי, מפעיל את המנורה הזאתי, שמפעיל את הכל זה. נראה לי ככה זה יכול לעבוד, ואז נעשה פה כמו שראיתי בסרטון אחד, לא, זה ככה, זה ככה, ואז נעשה ככה, נעשה לא, עזבו. אויה, זה כן עושה. זה לא אידיוט גמור. לא. הנה, נעשה ככה. שמפעיל את זה. הנה. נעשה ככה, נלך לפה, קח קולדרין, שנייה, אוקיי, שנייה, אני כן נשים את זה פה, זה עדיין לא, אני אשמור את זה פה, ואז נשים פה ככה, שים בלוק פה, פה, נעשה פה, נשים פה רדסטון, אוקיי, ככה טוב, אז נעשה שנייה אוקיי.
בלגן אחד גדול. עכשיו, אני נתקעתי על זה איזה 10 דקות. אוקיי, עכשיו, שאני אפעיל את זה, זה יעשה בדילי, ראיתם שזה קודם זה יורד ואז זה עולה, ואז ככה יורד לחדר סודי, ואולי מתישהו שנהיה בתוך שרת, שנראה לי אולי נהיה, אז נעשה את זה בתוך השרת הזה. אז כן, אז שיהיה לנו שרת, נעשה את זה שם. ותודה רבה על שצפיתם, מקווה מאוד שנהנתם, זה הסרטון של היום. נו, בסל ובלייק, כמובן רק אם אתם רוצים ונהנים, לא יכריח אתכם. אז תודה רבה, מקווה שנהנתם, ויאללה, ביי.